נמצא בישראל. ורכיבי הפתרון כבר נוסו במקומות אחרים בעולם. אנחנו נדבר עליהם, נדבר על עמדות הטעינה, תחנות ההחלפה, מרכז הבקרה והשליטה שלנו, נדבר על הרכב, נדבר על המצבר. והייחודיות של היום הזה, שלמעשה אנחנו לקחנו את כל רכיבי הפתרון ורכבנו אותם לכדי מערכת אינטגרטיבית אחת שמוגשת ללקוח בצורה מאוד מאוד נוחה. כמו שאתם יודעים, חלק מהפתרון שלנו נוסע כבר ברשת הטעינה בדנמרק בשנת 2009, רשת שלמעשה עובדת עד היום, תחנת ההחלפה שלנו שירצה בטוקיו, וסיימה החלפות של סאגו של 4,000 החלפות, כמו שאתם בטח יודעים. וכשהתחלנו לחשוב על הפתרון עצמו, אמרנו איך אנחנו גורמים לכך שהמשתמש יעבור לחוויה הרבה יותר טובה, חוויה הרבה יותר נוחה לעומת מה שאנחנו מכירים מהעבר. ושמנו את המשתמש במרכז. אתם מכירים את המערכת הפעלה שלנו ברכב, או שמעתם עליה, אבל החוויה היא מאוד מאוד נעימה. אתם מכירים את הרכב, נסעתם עליו, הרכב הפלואנס עוד יותר חזק מהרכב הקודם שראיתם במרכז המבקרים. וסך החוויה שאנחנו רואים והתגובות הן מדהימות, נותן לנו הרבה הרבה תקווה לכך שכשנשיק את הפתרון הוא יהיה מאוד מאוד אטרקטיבי ומאוד מוצלח, עם ביקוש מאוד גבוה.